איזה קורסים אפשר ללמוד בבית ספר? אז עולם הפרסום והתקשורת מתחלק לשתיים בצורה מאוד גסה. החצי הראשון זה הקריאייטיב. הקריאייטיב מחולק גם לקופי רייטינג וגם לארט ולעיצוב ולחשיבה קונספטואלית רעיונאית. לתחומים האלה לא נדרש תואר אקדמי, נדרש כישרון. יש פרדיגמה שבאה ואומרת שרק אנשים יצירתיים יכולים ללמוד מקצועות הקריאייטיב. לימים למדנו ולימדנו שיש חשיבה יצירתית שיטתית שאפשר ללמד. נכון שהסף כניסה הוא לקבל אנשים שיש להם כבר אוריינטציה לתחום, שיש להם חשיבה קריאטיבית, ויש לנו מבחנים וקופי טסטים שאנחנו יודעים לעשות את המבדקי קבלה, גם כדי לחסוך לאנשים את 7, 8, 9, 10 חודשי לימוד האלה, וגם כדי שאנחנו נוכל להושיב על הכיסא את האנשים הכי מתאימים, עם סיכויים הכי גדולים כדי להתקבל לעבודה. זה תחום הקריאייטיב, שזה קופי רייטינג, שזה כתיבה, רעיונות וארט, עיצוב, גרפי וכל מה שנדרש לזה. אלה אנשים שעובדים בטים, אלה אנשים שבגדול עולם הפרסום נשען עליהם, שמה שצריך זה גם לדעת לנהל אותם. ולכן החצי השני הוא תחום הניהול. תחום הניהול מורכב מאנשי פלנינג, אנשי תכנון אסטרטגי, אנשים שצריכים לקחת מחקרים, לעשות תצפיות על צרכנים, לדעת מי האנשים שמחר בבוקר ישתמשו במוצר הזה, מה מאפיין אותם, מה הדבר שמניע אותם, מה הדבר היחיד והמיוחד שאנחנו יכולים להגיד עליהם כדי שמחר בבוקר הם יושיטו יד למדף ולקחת את המוצר שלנו. ואנשי הקריאייטיב צריכים להגיד איך להגיד להם. אנחנו צריכים לבחור מי, זה אנשי הניהול, ואנשי הקריאייטיב צריכים להגיד איך. בהנחה שאנחנו מדברים על פלנינג, אנחנו מדברים על מסלולים לאקדמיים בלבד. חלק מהמסלול הזה מיועד לניהול לקוחות, ניהול תיק לקוחות, ניהול המדיה שלו, ניהול התקציב שלו. בתוך תחום הניהול אנחנו מוצאים גם דוברות, גם קורסים של דוברות ויחסי ציבור, שזה לובינג, ניהול מסיבות עיתונאים, ניהול משברי תקשורת, כל הניהול, תיקי הכתבים, אם זה עיתונאות, אם זה טלוויזיה, אם זה רדיו, איך עובדים מול תאי כתבים, איך מנהלים משברי תקשורת, איך מנהלים תקשורת למותגים, איך מנהלים תקשורת לאנשים, איך מנהלים תקשורת למקומות, איך מנהלים תקשורת לעמותות. זה קורסים ייעודיים בפני עצמם, שאנחנו מדברים עליהם על דוברות, באמת ביחסי ציבור, עיתונאות נכנס בתוך הסיפור הזה. יש לנו הפקת פרסומות והפקת טלוויזיה, שהקורסים האלה מחולקים ממש כמו שעושים סרט פרסומת. יש לנו את הפרה-פרודקשן, את הפרודקשן עצמו ואת הפוסט-פרודקשן. את כל התחום הזה אנחנו מלמדים גם בתוך הקורסים האלה צילום, גם עריכה, גם תכנון תקציב, גם הפקה, גם תסריטאות. אבל בפועל האנשים האלה הולכים להיות מפיקים, שמה שמעניין בקבלה של האנשים האלה זה שהם מולטי-טסקינג, אנשים שמסוגלים לחשוב לרוחב, אנשים שהם נטולי אגו במידה מסוימת, כי הם צריכים לעבוד עם הרבה מאוד אנשים שיש להם אגו, הם צריכים לנצח על תזמורת מאוד גדולה של עשייה, לפעמים של 70 איש והכל ביום אחד. יש לנו מסלולי גרפיקה שאנחנו מבקשים איזושהי אוריינטציה למחשבים, לומדים פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, עובדים עם ארט דירקטור, מבססים תיק עבודות. יש לנו מסלולים לאינטראקטיב, לכל הנושא של ניהול הפרסום בדיגיטל, ניהול הפרסום בסושיאל, וניהול הפרסום בכל עולם הסרצ', שזה קורסים בשיתוף פעולה עם גוגל ישראל, קורסים בשיתוף פעולה עם הרבה מאוד גורמים מובילים בענף. אנחנו מבססים את המתודות הזו תוך כדי הקורס, כל הזמן מעדכנים את החומרים, שהאנשים האלה הופכים להיות האנשים המובילים והמנכ"לים הבאים לתעשייה בתחום האינטרנט, כי אין היום שום מוסד שמכשיר את האנשים בצורה מאוד מאוד יסודית לעולם הזה, וזה העולם הבא. אז לאן העולם הזה הולך? העולם של התקשורת, של השיווק ושל הפרסום, הוא משתנה ומתעדכן. בדיוק כמו שלפני שנתיים לא יכולתי לחזות את עולם הפייסבוק ולאן הוא הולך, והפחד הכי גדול שלנו היה מעולם הטוקבקים המכוער, שעד היום הוא קיים, אבל הוא קיים נורא נורא קטן, כי פייסבוק היום דורש ממך תעודת זהות, דורש ממך תמונה, דורש ממך שם, ואתה לא יכול יותר לכתוב ולהתלהם בצורה אנונימית. העולם הזה של הפייסבוק, של השקיפות, שאנחנו יודעים יותר ויותר על הצרכן, אנחנו יודעים מה הוא נוהג לעשות, מה הוא צורך, מה הוא אוכל, מה הוא שותה, הביג בראדר הזה, מה שקורה בארצות הברית, יהפוך אותנו לאנשי שיווק שעובדים עם פינצטה,
עם קהלים מאוד ייחודיים, אנחנו נדע לבחור אותם, אנחנו נדע מה הם אוכלים, מה הם שותים, מה הם צופים, באיזה נקודת זמן הם עושים כל דבר ועניין, ממש כמו שאנחנו יודעים לעשות את זה היום, אבל אני מדברת על יותר. העולם הולך לדיגיטציה ברמה מאוד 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 גבוהה, ובמזעור של הרבה מאוד מהדברים שאנחנו נוטים היום לסחוב איתנו ביום יום, בתוך ארנק, הכל יהיה בתוך כרטיס מאוד קטן. אנחנו מלמדים היום את התלמידים שלנו להבין את חוכמת ההמונים, את חוכמת הצרכנים, את חוכמת העדר, את חוכמת הסלבס, את חוכמת הוואנאביז. אלה דברים שהם מסורתיים ברמה הפסיכולוגית, אבל הם מתורגמים קריאטיבית והלכה למעשה בצורה מאוד מאוד ספידית, בצורה מאוד מאוד מהירה ונגישה, בכלים שאנחנו לא יכולים היום לחזות אותם מה יקרה בעוד שנתיים, אבל אין ספק שככל שאנחנו נדע מה קורה היום, הרבה מאוד מאנשי שיווק המסורתיים טומנים את הראש בחול ומנסים לא להתעדכן במה שקורה ביום יום בעולם הדיגיטלי, כי מטבע הדברים האדם נוטה להתנהל באזורי הנוחות שלו. באזורים שלא נוח לו, אז הוא לא מתנהל. אז אנחנו אומרים בבית ספר, בוא תתנהל באזורים שלא נוח לך להיות בהם. תתעדכן, תלמד ותהיה רלוונטי. כי כל הרעיון בעולם הזה, גם אם אתה בן 20 וגם אם אתה בן 50, זה כשאתה מדבר עם לקוחות, וכשאתה מדבר על עתיד, וכשאתה עושה פרסום, וכשאתה מדבר על תקשורת, זה תדע לדבר גם מה יהיה פה מחר. תדע לדבר בכלים חדשניים, רלוונטיים ומפתיעים. אנחנו כל הזמן נדרשים לרגש, ואנחנו נדרשים לריגושים חדשים, ולכן אנחנו צריכים להמציא את עצמנו כל יום מחדש בעולם הזה של יצירתיות, של לחשוב על פי מתודה ועל אסטרטגיה ולהבין תובנות של צרכנות. היא העולם שיכול להביא אותנו למקומות האלה של חדשנות. ואלה האנשים שאנחנו מחפשים, ולשם העולם הזה הולך. אני מודה לכם מאוד.